שלום לכולם, אנחנו לומדים היום אבות, פרק א', משנה ב'. קראתי למשנה הזו תכלית בריאת העולם. אני יודע שזה נראה מוזר, כי עוד מעט אתם תשאלו מה פתאום, זה לא תכלית בריאת העולם, זה עוסק בדבר אחר לגמרי, אבל אני אראה לכם מה אני מדבר. אבל נתחיל. המשנה אומרת, שמעון הצדיק היה משיירי כנסת הגדולה, זאת אומרת, הוא היה מהאחרונים של כנסת הגדולה, ממש האחרון שבהם. ברטנורה גם מוסיף שהוא היה כהן גדול אחרי עזרא הסופר. הוא היה אומר, על 3 דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. כולנו מכירים את המשנה הזו, אבל אנחנו כנראה מבינים אותה לא נכון, כי אנחנו נראה, בדרך כלל אנחנו חושבים, כמו שמצויר פה בתמונה, יש לנו שולחן, השולחן הזה עליו העולם עומד, ויש לשולחן 3 רגליים, אני אוריד רגל אחת, העולם יקרוס. צריך, כדי שהעולם יצליח, צריך ששלושת הדברים האלה יצליחו. זה לא לגמרי לא נכון, אבל תראו איך הברטנורה מדייק אותנו, ושימו לב מה הוא אומר. אומר רבי עובדיה עם ברטנורה, העולם עומד, לא נברא העולם אלא בשביל 3 דברים הללו. שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בעצם הוא מתכנן כל דבר, יש לנו סוף מעשה במחשבה תחילה, הוא תכנן את העולם, כשהוא תכנן את העולם, הוא קודם כל תכנן, קודם כל רצה את 3 הדברים הללו, תורה, עבודה, גמילות חסדים, אנחנו עוד נראה מה הם בדיוק, ואז הוא ברא את העולם, הוא נברא בשביל 3 דברים הללו. אבל יש לשאול על הברטנורה הזה לפחות 2 שאלות. שאלה אחת, אם אנחנו רואים את השולחן שלפנינו, השולחן הזה יש 4 רגליים, עליהם הוא עומד, אבל האמת היא שהתכלית של השולחן היא לאכול עליו, לא שיהיו לו 4 רגליים, זאת אומרת זה לא התכלית, יש הבדל בין על מה הוא עומד, ואם אני אוציא אחד מהם הוא באמת יקרוס, לבין מה התכלית שלו. התכלית שלו זה אנחנו רוצים להניח עליו דבר, לא דווקא לאכול אגב, אנחנו רוצים להגביה דבר מסוים כדי שנוכל להשתמש בו, בשביל זה שולחן. אז התכלית של השולחן זה להגביה דבר, כדי שהאדם יוכל להשתמש בו יותר בקלות, לא 4 רגליו. למה ברטנורה מבלבל לנו לכאורה בין המושגים? כן? הנה התכלית של השולחן, יש לנו את האוכל שעליו, מצד שני השולחן עומד על 4 רגליו. זה לא אותו הדבר, יש לנו בעצם חוסר התאמה ביניהם. אז למה ברטנורה משווה בין הדברים ואומר לנו שהעולם עומד, הכוונה שנברא בשביל 3 דברים הללו. שאלה שנייה שאני רוצה לשאול, והיא שאלה גם יסודית מאוד אבל יותר פילוסופית. השאלה היא, כל דבר בעולם יש לו תכלית אחת למענה נברא, ככה אנחנו רגילים להסתכל. כל דבר יש לו תכלית, בשבילה עשו אותו. השולחן, אמרנו, בשביל להגביה עליו דבר כדי לאכול אותו, וכן הלאה, כל דבר אנחנו רוצים לחשוב מה התכלית המיוחדת שלו. אבל פה אנחנו מוצאים 3 תכליות, לפי הברטנורה בשביל 3 דברים נברא העולם. מה זה הדבר הזה שקדוש ברוך הוא בורא עולם? דווקא קדוש ברוך הוא משתמש 3 תכליות, שלכאורה זה גם מוריד מכל תכלית. איך אנחנו צריכים להסתכל על הדבר הזה? כדי לענות על השאלה הזו, אני רוצה לעשות איתכם מסע קצר. מה המסע הזה? מסע באחרונים. האחרונים גם דיברו על השאלה הזאת. השאלה היא, מה תכלית העולם? דיברו עליה האחרונים. ואני מצפה שתהיה התאמה בין מה שדיברו האחרונים ובין המשנה שלנו באבות, כי המשנה שבאבות עוסקת בתכלית העולם, אז מן הסתם האחרונים מסתכלו על דברי התנאים. מי הם אותם האחרונים שנדבר עליהם? בואו נתחיל. הראשון ביניהם זה רבי משה חיים לוצאטו, הרמח"ל. כולנו מכירים את הרמח"ל. אז הרמח"ל כותב באגרות פתחי חוכמה ודעת 2 סיבות לפחות. יש לו גם אולי סיבה שלישית, אבל הוא אומר שהיא לא העיקרית, והיא דווקא לא הנכונה אולי גם, אבל 2 סיבות שהוא מביא שם, ששניהן נכונות לפי רמח"ל. האחת, זה שהמאציל יתברך שמו ברא את העולם, למה? להיטיב לנבראים הטבה שלמה שיקבלו בזכות ולא בצדקה. מה הוא מתכוון בזכות ולא בצדקה? אז אגיד מאוד בקצרה, העולם שלנו, יש שאלה אם אתה רוצה להיטיב לנבראים, תשאיר אותם בעולם הבא שהוא עולם שכולו טוב. לא, צריך שהם יזכו בו בעולם הזה, ולכן ברא את האדם, שם אותו בעולם הזה כדי שיהיה לו את הניסיון, הוא יעמוד בניסיון והוא יזכה בטוב השלם. זה התכלית של בריאת העולם, היא להיטיב לנבראים. כך כותב הרמח"ל באגרות פתחי חוכמה ודעת, סיבה ראשונה. סיבה שנייה שמביא גם הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו, והוא שהמאציל יתברך שמו רצה לגלות ייחודו, להראות כי אני ראשון ואני אחרון, ועל כל פנים כל קללה תהפך לברכה וכל רע יחזור לטוב. בעצם גילוי ייחוד השם בעולם, בשביל זה נברא העולם, כדי לגלות את ייחודו. יש לנו רע בעולם, הרע זה כמובן לא השם, לא יתברך שמו, הוא לא רע חס ושלום, אלא כל קללה, כל רע יהפך לטוב, במהרה בימינו אמן. כל קללה תהפך לטובה, וזה גילוי ייחודו. אז הדבר השני שהביא רמח"ל, למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? כדי לגלות, או כדי שנגלה אנחנו בני אדם את ייחודו. זה הסיבה השנייה שמביא רמח"ל. סיבה שלישית, אני הבאתי אותה דווקא מהחסידות. בואו נראה.
האדמו"ר האמצעי, שערי אורה. האדמו"ר האמצעי, הבן של בעל התניא. הבן של בעל התניא נקרא האדמו"ר האמצעי בחסידות חב"ד, והוא כותב את הסיבה הבאה. קודם כל מביא מאמר חז"ל, נתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. מסביר השערי אורה מה הכוונה, ונתאווה זה היינו בחינת העונג הנעלם בעצמותו, להיות לו דירה בתחתונים דווקא. הקדוש ברוך הוא רוצה להיות בתחתונים. ככה הוא רוצה שיהיה לו דירה בתחתונים. ועל כן, סוף מעשה, לתורה ומצוות בעולם הזה, הוא מגיע בתחילת המחשבה, להיות לו רצון וחפץ חסד בהשתלשלות העולמות. זאת אומרת, הוא קודם כל רצה, התורה זה ההופעה שלו, ההימצאות שלו בתחתונים, התורה והמצוות, ולכן, כאשר התורה והמצוות מופיעות בעולם, נמצאות בעולם, אז הקדוש ברוך הוא דר בתחתונים. אבל זה בעצם הסיבה שברא את העולם, הוא רצה לדור בתחתונים. אז זו סיבה שלישית. ראינו, סיבה ראשונה, זה בעצם ההטבה, להטיב לבריות. סיבה שנייה, גילוי ייחודו, שהבריות יגלו את ייחודו. סיבה שלישית, הוא רצה להיות בתחתונים. אז קודם כל נשאל, מה זה שלוש סיבות? כל אחד סותר את חברו, השערי אורה סותר את רמח"ל, רמח"ל סותר את עצמו לכאורה. איך יכול להיות שיש שלוש סיבות? וגם אמרתי את השאלה היסודית, איך זה מסתדר עם המשנה באבות? על כל הדברים האלו אני רוצה לענות, וגם על השאלות ששאלנו בהתחלה על המשנה באבות, ולעשות סדר בדברים. אם נסתכל על השולחן הזה, אמרנו, התפקיד של השולחן זה להעמיד עליו דבר כדי לקרב אותו לאדם שיהיה לו כוח. אני אקח לדוגמה את העוף הזה, האדם רוצה לאכול עוף, הוא שם אותו על השולחן, והוא בא לאכול את העוף. השאלה שאני מסתכל על התמונה הזאת, מה בעצם אנחנו רוצים שיקרה? שהעוף יאכל, או שהאדם יאכל אותו? מה התשובה? התשובה היא שזה היינו הך, העוף נאכל על ידי שהאדם אוכל אותו. אוקיי? זה שני דברים שהם שני צדדים, הייתי קורא לזה של אותו מטבע, שני צדדים שונים, אבל של אותו מטבע. אז בעצם, מה הפועל הנרצה? האכילה. האכילה היא הנרצית כאן. איך אנחנו מבצעים את האכילה? שני דרכים. אחד זה האוכל, שיש מישהו שאוכל את האוכל, ושתיים, שהאוכל הוא נאכל. שניהם נכונים, רק שניהם הם בעצם התגשמות, הופעה של אותו ערך יסודי שנקרא אכילה. עד כאן מקווה שהבנו. עכשיו נחזור לשאלה שלנו על תכלית העולם. אני רוצה לטעון את הדבר הבא. הקדוש ברוך הוא רצה שתהיה לו דירה בתחתונים. סליחה על התמונה הלא ראויה בדיוק, אבל זה טוב בשביל להמחיש, כן, חס ושלום זה לא בא להשוות אותו לקדוש ברוך הוא את התמונה הזו, אבל זה בשביל להמחיש את הדבר. אז תוכלו להסתכל על התמונה של האוהב. אדם אוהב, כמו בשיר השירים, הקדוש ברוך הוא הדוד האוהב. יש לנו את האדם, את הדוד האוהב, רוצה לאהוב, רוצה להיות לו דירה בתחתונים. בשביל זה צריך שיהיה נאהב. אז אנחנו צריכים גם נאהב. אז רגע, מה התכלית? שיהיה אדם אוהב, דירה בתחתונים, או שיהיה נאהב? נאהב, אני רוצה לטעון שזה בעצם גילוי ייחודו. בעצם שהאדם מגלה את ייחודו בעולם, אז הוא אוהב את הקדוש ברוך הוא. אז יש לנו אוהב, יש לנו נאהב. שתי תכליות. אבל באמת, זה לא שתי תכליות, כולם שרשרת אחת, כולם מחוברים יחד, שני דברים של אותו מטבע, של האהבה שביניהם. האהבה שביניהם זה החסד, לעשות טוב לאחר. אז יש לנו בעצם את האוהב, יש לנו את הנאהב, יש לנו את האהבה שביניהם. מה בעצם התכלית הנרצית באהבה? תשובה, שלושתם. כדי שתהיה אהבה צריך שיהיה אוהב, צריך שיהיה נאהב, וצריך שיהיה אהבה ביניהם. אותו דבר פה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי לאהוב, להיות בעולם, יש לו דירה בתחתונים. בשביל זה צריך שיהיה נאהב, מגלה את ייחודו. ודבר שלישי, יש את החסד, שזה האהבה שביניהם. שלושתם בעצם גלגל שלם של אותו הדבר. אז ענינו על השאלה הזו. בואו נראה פה בעצם. ענינו על השאלה, איך יכול להיות שיש דבר בעולם שיש תכלית אחת למענה נברא, אבל בעצם זה שלוש תכליות אצלנו. התשובה היא לא, זה לא שלוש תכליות, אלא זה שלוש תכליות שהן סביב אותו כדור. אנחנו נראה את זה בתמונה, הם בעצם חלקים של אותו ערך, של ערך האהבה בין הקדוש ברוך הוא לבין הבריות, לבין בריאותיו, שהוא ברא. השאלה השנייה ששאלנו, רגע, העולם, אתה אומר, כתוב במשנה שהוא עומד על שלושה דברים, והברטנורה אמר שהוא נברא בשביל שלושה דברים הללו. התשובה לזה, אני רק אסתמם שעשינו את התשובה אחת עשינו, התשובה על השאלה הראשונה היא זה שאלה קצת מטעה. למה היא מטעה? כי באמת בשולחן זה נכון. בשולחן התכלית של השולחן זה שיאכלו עליו, וארבעת הרגליים זה רק עוזר לו לעמוד בתכלית. גם כאן אצלנו העולם שמדברים על שהוא עומד על שלושה דברים, הכוונה שזה רק, איך קוראים לזה? מטאפורה, להסביר לנו שהעולם הוא נברא בשביל שלושה דברים, ובלי השלושה דברים הללו הוא לא יהיה עולם, הוא לא יצליח להגיע לייעודו.
על שלושה דברים עומד תכלית העולם, לא העולם עצמו, אלא התכלית של העולם. זה מה שאומר הברטנורה. אגב, איך הוא הגיע לזה? אז ראיתי שמסבירים שהעולם זה לשון, מה שאנחנו קוראים היום העולם, זה נראה לנו כדור הארץ, זה לא נכון. העולם אצל חז"ל, אם נסתכל גם בתורה שבכתב, זה לשון האלם. כן, כמו שכתוב, ועבדו לעולם. מה הכוונה לעולם? עד זמן לא ברור. עד זמן לא ברור. עולם זה לשון האלם. ולכן העולם עומד, הכוונה, התכלית, הכיוון של העולם, שהוא לא ברור לנו, הוא עומד על שלושה דברים שבלעדיהם הוא לא יגיע לתכליתו, ולכן באמת העומד זה לא דווקא הרגליים שעליהם עומד העולם, אלא הכוונה בשביל מה הוא נברא, כדי שהוא יגיע ליהודו, מה צריך, איזה שלושה ערכים חייבים להתגשם. אז גם על השאלה הזו ענינו בעזרת השם. עכשיו, אמרנו שיש לנו את החיבור לאחרונים. איך זה מסתדר החיבור לאחרונים? אז דיברתי על זה בקצרה, אני אגיד את זה עכשיו. התורה שראינו בשלושה דברים העולם עומד על אחד על התורה, זה מסתדר עם השערי אורה. השערי אורה שאמר הקדוש ברוך הוא נתבע שתהיה דירה בתחתונים. איך הוא מופיע בתחתונים? על ידי קיום תורה ומצוות. ולכן על התורה זה לפי השערי אורה, לפי האדמו"ר האמצעי, זה הקיום, המציאות של השם בעולם על ידי קיום התורה והמצוות. 2, העבודה. פה זה טיפה עמוק. העבודה, אומר רמח"ל, על הטעם השני שהביא רמח"ל, לגלות ייחודו. איך אתה מגלה את ייחודו? על ידי שהרע הופך לטוב. אנחנו רואים שהרע בעצם היה לו תפקיד. אם היה לו תפקיד בעצם, זה מראה שהכל יש פה אחדות אחת כוללת. אין באמת רע, אלא הרע הוא בעצם כל כולו בשביל שיהפך בסוף לטוב, ואנחנו נראה את התפקיד שלו. זה מגלה שיש פה מנהיג לבירה. איך זה קורה? על ידי עבודת הקורבנות. כי בעבודת הקורבנות בעצם אנחנו מתקנים את כל הרע. איך אנחנו מתקנים את כל הרע? כי אם אנחנו חטאנו בזה שלקחנו לעצמנו יותר מדי, על ידי עבודת הקורבנות אנחנו מתקנים את אותה חטא על ידי שאנחנו נותנים חזרה לקדוש ברוך הוא, נותנים חזרה לייחודו, ואנחנו מאמינים בייחודו על ידי זה. לכן הדבר הזה מתאים עם העבודה שבמשנה. והדבר השלישי, גמילות חסדים. גמילות חסדים זה ממש קל להסתכל על ההשוואה שהמצית בר שום ברא את העולם להיטיב לנבראים, אומר רמח"ל. להיטיב לנבראים זה גמילות חסדים. ההוספת שפע וטוב לעולם זה ההטבה המוחלטת. יפה, אז גם מסתדר לנו דברי האחרונים עם דברי המשנה. נסיים בדבר אחד שהוא חשוב לי מאוד. אם ראינו שיש לנו את המולקולה הזו שכולה מורכבת, תורה, עבודה, גמילות חסדים, כל זה מורכב מיסוד האהבה. הקדוש ברוך הוא רוצה בעצם לאהוב, להופיע בעולם ולאהוב את עמו ובעצם את כל העולם. אני חושב שאולי זה קשור יותר גמילות חסדים, אבל עוד מעט אני אסביר. הקדוש ברוך הוא מופיע בעולם, יש אוהב, יש נאהב, ומתוכם יש גם הנתינה, גמילות חסדים. כל זה דבר אחד. אני רוצה רק להגיד משהו שהוא חשוב גם לימינו. הרב קוק אומר באורות התחייה י"ח, אורות התחייה י"ח, תזכרו, עם ישראל חי י"ח, הוא מדבר על שלושה כוחות שיש בעולם, באומה, אנחנו רואים שלושה זרמים, נקרא לזה ככה בלשון של ימינו. זרם אחד זה זרם הקודש, האנשים שקשורים יותר לקודש. הזרם השני זה זרם האנשים שקשורים יותר לאומה, הלאומיים. והזרם השלישי זה הזרם של האנושיות, האנשים שיותר קשורים לאנושיות הכללית. הוא אומר הרב קוק בעצם שכדי להגיע למצב מתוקן צריך שכל זרם יכיר בזרם האחר ויבין שהוא קשור לערכים העמוקים והנכונים שבאומה, ולא כל אחד מנותק מהם. ולכן אני רוצה להסביר את זה פה במולקולה שהראינו. הקודש בעצם זה אנשי שקשורים יותר לתורה. הקודש זה דבר שהוא חיצוני לעולם, שהוא מעבר לעולם. הקדוש ברוך הוא רוצים לפגוש רק את השם, אנשי הקודש. אנשי האומה זה אנשי הקשורים לעבודה. אמרנו שהעבודה, עבודת הקורבנות, זה נועד לגלות את ייחודו בעולם, ייחוד השם בעולם, וזה קשור דווקא לאומה שהיא מגלה את ייחוד השם בעולם. האנושיות זה האנשים של גמילות חסדים שרוצים להרבות טוב, להוסיף אור לכל העולם כולו. אז אנחנו רואים פה ששלושתם נחוצים, שלושתם קשורים באמת לאהבה. הדגש אומר הרב קוק, כל אחד צריך ללמוד מהשני. זה לא טוב שיהיה רק אנושיות בלי קודש, וקודש בלי אנושיות, וכן קודש בלי אומה, וכו' וכו' וכו', תעשו את החשבון. אלא צריך שכל אחד ילמד מהשני את היסוד שלו, יקבל את זה אליו, יופיע את עיקר מה שהוא בא לייצג בעולם בבסיס שלו, אבל לא מתוך זה שהוא זונח את האחרים. אנחנו צריכים לאחד את הערכים. על ידי אחדות הערכים תתגלה האהבה האמיתית בין הקדוש ברוך הוא לבין עולמו. אז שתהיה לכולם, השיעור הזה בשביל ראש השנה. אז ראש השנה על בריאת העולם בעצם, תכלית בריאת העולם, אז שיהיה לכולם ראש השנה טוב, מועיל, ושהתפילות יתקבלו בעזרת השם, שהאהבה תרבה. תנסו לחשוב לראש השנה איזה משלושת היסודות הוא יותר מייצג. חזקים וברוכים.